הרעיון זה בעצם לחשוף כאן את קהל הסטודנטים בעצם לעולמם של אנשים עם מוגבלות דרך התנסות חווייתית של המוגבלויות השונות. בגיל 24 עברתי משהו מאוד נדיר שנקרא שבץ של חוט השדרה. כלי דם שלי התפוצץ ופשוט יצר המצב שמערכת העצבים המרכזית לא מקבלת פחסן. עברתי ניתוח, שיקום, כיסא גלגלים. כשהתחלתי להתאפר ונחשבתי לעצמי, אמרתי, מה זה לא שבן אדם עיוור יכול לעשות את החיים שלו? היו אומרים לי, את לא טובה, את לא תצליחי, מה שתתאמצי, וזה מביא אותך להרגיש שאתה לא אין לך גם יכולת. יש לי חברים שעד היום לא מוכנים לרדות שזה המגבלה שלהם, והם צריכים להתמודד, ואז עוד יותר קשה. יושב לכיסא גלגלים כתוצאה מקפיצת ראש לברכה. כן, אני קפצתי ראש לברכה בגיל 17 וחצי. ושברתי את החוליות בצוואר, ומאז אני יושב לכיסא גלגלים. עמותת מלבד זה עמותה שבעצם מפתחת אביזרי עזר לאנשים עם צרכים מיוחדים, אביזרי עזר שלא קיימים על המדף. היום הזה הוא יום שבו עמותת נגישות מגיעה למכללה ומפעילה תחנות שונות שמתעסקות בהתמודדות עם מגבלה מסוימת, זה יכול להיות מגבלה חושית, זה יכול להיות מגבלה מוטורית, לקויות ראייה ומגבלות כאלה ואחרות. אני מפעילה את תחנת כדורסל לכיסאות גלגלים בגלל הרקע שלי. זה מאפשר להעלות את המודעות לקשיים היומיומיים מצד אחד שאנשים עם מגבלה מתעסקים איתם, ומצד שני גם ליכולות המאוד גבוהות שיש למרות המגבלה. כל המהלך חיים שלי בעצם פתחתי הרבה יותר צעקון מאשר תיאור נעים וכבוד, כי למדתי קורס סופר מקצועי, אני עובד בנגישות ישראל שנים, חורשת את הארץ. בעצם היום הזה זה מה שאנחנו קוראים לו happening התנסות חווייתית. סוג של היכרות היקפית ורחבה עם כל העולם הזה שאנשים ראו, ובדרך זה גם באמת היכרות עם האדם מאחורי המוגבלות ולאו דווקא המוגבלות עצמה, וגם כמובן הצורך המאוד מאוד מהותי ואקוטי לעניין הזה, לנושא הזה שנקרא נגישות. בארץ אחד הדברים שהכי מפריעים לי זה עניין של שירותים נגישים. פשוט, א' כל זה סבלנות, שזה דבר הכי חשוב שצריך. לשאול אם אתם רואים בן אדם שמסתובב ומחפש משהו.